האפקטיביות זאת הדרך הקצרה ביותר והיעילה ביותר להגיע למטרות שאותם קבענו. אפקטיביות בעיניי זה היכולת שלך לייצר השפעה, לחולל שינוי ולהשיג את המטרות שהצבת לעצמך. כשאני חושבת על אפקטיביות זה מין מושג אובייקטיבי כזה, אבל בעצם מבחינתי הוא מושג סובייקטיבי שקשור בתהליך ואיך אנשים רואים את התוצאות של המעשים שלהם. אפקטיביות זה היכולת לחולל שינוי אמיתי. שינוי שמשפיע על חייהם של מסה קריטית של אזרחים. עמותה אפקטיבית זה עמותה שהחזון שלה ברור לה, השינוי החברתי שהיא רוצה להשיג ברור לה, וכל הפעילות שלה נועדה להשיג את השינוי החברתי ולממש את החזון. Well, it's really about whether you're achieving the goals that you set out to achieve, right? And these are the reasons why people give, the reasons why people are passionate about working for charities, about leading them, and they're also why these organizations exist. מבחינתי אפקטיביות היא כשהיעד הוא לא רק לעשות, אלא היעד הוא גם להשיג. העשייה היא דבר חשוב, אבל היא לא מספיקה. חשוב לאן הגענו בסופו של דבר. מבחינתי אפקטיביות היא כשיש התייחסות ל-value for money. הכלים שבודקים את האפקטיביות של הארגונים, את האפקטיביות שלנו כמשקיעים חברתיים, הכלים האלה שמסתמכים על הגדרה של יעדים, על מדידה מאוד מאוד מדויקת, הם אלה שמאפשרים לנו לעשות את הדברים נכון יותר וטוב יותר, ובהיקף יותר גדול. מי אפקטיבית? איך אנחנו יודעים שאנחנו לא שמים את הכסף שלנו על קרן הצבי? ובדיוק במקום הזה נכנסת מידות. מידות היא מבחינתי כלי עבודה, וזה כלי שאותו אני גם מעבירה הלאה. משום שכשאני רואה גוף שמידות בדקה אותו ויודעת בדיוק שהכסף שמושקע בו הולך למטרות אפקטיביות, אני יודעת שעל הגוף הזה אפשר לסמוך ואפשר להמליץ. האפקטיביות מושגת על ידי כך שנעשה שימוש נכון בכספים, אבל גם על ידי כך שמי שנותן את הכסף מעורב בהשגת האפקטיביות, שהוא נותן את דעתו לנושא. אז מה עושה תוכנית לאפקטיבית או למוצלחת? קודם כל שיש רעיון טוב, ביצוע טוב, וכדי שיהיה ביצוע טוב צריכה להיות מדידה, למידה והתאמה של התוכנית לצרכים. ומה זה בעצם בדיקת אפקטיביות? שאלה ראשונה זה צריך לשאול האם זה נדרש בכלל? האם הפעולה שלשמה הכספים מועדים נדרשת? האם היא ייחודית? האם לא עושים את זה קודם? באיזה מידה אנשים שעושים את זה הם יעילים בביצוע המשימה שלהם? Effective organizations are organizations that measure results, use the data that they get from that measurement to inform practice and decision making. אנחנו הבנו שמאוד מאוד חשוב לעשות למידה. למידה ולראות ולמדוד מה עובד ומה מצליח ואז להגביר את זה. אני מאמינה בחזון, בעבודה אסטרטגית, במיתוג, כמו בעולם העסקי, ובמדידה. כי בלי מדידה אני לא יודעת מה השגתי, אני בכל המדדים של העולם העסקי. התנאי הראשון הוא שתהיה מדידה של האפקטיביות. כי בלי מדידה, הארגון, גם הארגון העסקי וגם הארגון לתועלת הציבור, בעצם בלי מדידה לא יודעים בעצם איפה הם נמצאים. באופן כללי הייתי אומר שמדידת אפקטיביות שלנו בביזנס היא חלק משמעותי מה שאנחנו עושים. אפקטיביות בארגון לא נמדדת רק בסטטיסטיקות, דוחות, טבלאות ומספרים, אלא קודם כל בממד האנושי והערכי. ונושא בדיקת האפקטיביות הוא נושא מאוד מאוד אקוטי בארגון. אני חושבת שהוא מאפשר לנו שקיפות לגבי העשייה, מאפשר לנו להסתכל בזוויות אחרות על דברים שביום יום קשה לנו לצפות בהם. זה מאפשר לנו לבחון את הדברים ולשפר אותם ברמה היומיומית. צריך לשים יעדים שניתן לכמת אותם, צריך להיות מסוגלים למדוד את זה, צריך להבין מה התוצאות. לדעת מה אנחנו עושים, מה נכון, איפה כדאי לשפר, איפה... זה עוזר גם לצוות, זה עוזר גם לניהול, זה עוזר לתוכניות העבודה. ולחשוב איך אתה רוצה להציג את זה ומה נכון לעשות, וזה גורם לך לחשוב, ככל שאתה חושב על הארגון. אני חושבת שמכאן מקום של שיפור. אם אנחנו רוצים להיות אפקטיביים ולהצליח, אני חושבת שמאוד מאוד חשוב שנסמן את המטרות שלנו. ולמרות שקשה להישאר וללכת ישר עם המטרות שלנו, ואני יודעת שתמיד יש נטייה ללכת קדימה ואחורה, עדיין תמיד להתרכז וללכת קדימה במטרות שלנו. אני חושבת שככה אנחנו נצליח, שוב, בצורה אפקטיבית ביותר, להצליח לעשות דברים ולשנות דברים. ככל שאנחנו מארגנים טוב יותר את היחסים
בין ההשקעה לבין התפוקה, מידת האפקטיביות גודלת. אם פילנטרופים רוצים להשקיע, ולא רק פילנטרופים, גם אלה שקונים שירותים בעמותות, להשקיע בעמותות, צריך לדעת שהתפוקות שלהם באמת הן תפוקות גם יעילות, וגם הם עושים את הדברים הנכונים, הן תפוקות אפקטיביות בתחומים ששם הן פועלות. הנושא של בחינת התוצאות של העשייה במגזר השלישי תופס תאוצה, לדעתי ירחיב את בסיס התורמים ויביא לחברה אזרחית טובה יותר בישראל.